אני עוד שנייה מחבט עליהם. נראה לי. כאילו אם לא ישעמם לי. כרגע משעמם לי, זה לא מחבט. שנשאר ילדים. חכה, כולם מחכים שתחבי. גיל, תצא לי מהלייב עם שם, לך לא הבנתי. גיל, תגיד, אתה בקשר עם גל עדיין? סתם מעניין אותי. כן, אז מי? איזה גל אתה מכיר? תודה, נתנאל. מכיר עוד שני גל, אגב. וואלה. תלכת מחר לבית ספר. איזה בית ספר? יש לך קעקוע אחד משפט? לא, יש לי שתי קעקועים. יש לי אחד, רגע שנייה. אחד כאן, אחד ברגל. הכין התיק לאן? לא הבנתי. לאן אני טסה? וואי גיל, אם אתה תסתלבט עליי עכשיו פה בלייב אתה מת. חשבתי את בת 16. לא. לבית ספר. למניאק. חברה של אופק. החיים מתחילה כיתה ידע. המשפט שיש לי בבטן זה לא אמיתי. זה קעקוע לא אמיתי. הוא ממש כאילו, אני לא אראה לכם אבל הוא כבר זהו יורד. יש לי עוד קעקוע ברגל. כאן. בוא'נה, יחסית ללייב יש צופים בשעה כזאת. I'm fine. איך הגעתי עם הרגל לראש שיורדי? גמישה, מה זה איך? כמה יכל עשית? במה? וואי. איזה שנתון את? 2003. זה קעקוע כזה של איפור. באנגלית ומתמטיקה. כי הייתי יוצאת עם מישהו בגילי וגם... וואי, רגע. איי ילדה יפה. סיימתי את הבגרות. באנגלית 4, במתמטיקה 3. אני לא חכמה מספיק. איזה חבר ואיזה נער מוסטפא. איזה תכשיטים, כאילו איזה מה. סתם אני צוחקת. ישראל, יס, איפה אפשר לסקור? עשיתי אצל חברה. למה שוטר? מה הוא עושה? עשית קעקוע והתחרטת עליו אז עשית לייזר? כאילו... יש פה מלא ממעלה אדומים. אני בת 17, מה לעשות? קעקוע זמני מחזיק לשנה וחצי, שנתיים. כל התכשיטים, זה מפנדורה. טבעות, ספור. לא מתחרט, מתחזק בתשובה. תעני בפרט, אני מחפש קעקוע זמני. עשיתי אצל חברה והיא עשתה לי מזעזע, בגלל זה אני מוחקת אותו. תודה מוסטפא. השרשרת מטוס. נראה לכם. מכירה מישהי מירושלים? אחת עוד לרבקה. לא, מי זאת? לא, אני לא מתקלחת עם טבעות, רק עם השרשרת אני מתקלחת. אין לי מושג כמה היא לוקחת.
מה פתאום? איזה שאלות יש פה? השרשרת מטוס, ברוכים הבאים, מוסטפא.